את האסונות והדברים הקשים ביותר שהיו לעם ישראל בכל הזמנים. יש גמרא שהגמרא אומרת, לא היה ימים טובים לישראל כטו באב וכמו יום הכיפורים. הגמרא אומרת שתי ימים טובים וקדושים ביותר היו לעם ישראל, טו באב ויום הכיפורים. צריך להקשות ולומר, יום הכיפורים זה יום המקודש ביותר שיש בשנה. זמן שהקדוש ברוך הוא מחפר על כל האבונות של האדם. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אם עשית אבונות קשים ביותר, הקדוש ברוך הוא מוחל על כל האבונות ביום הכיפורים. זה יום מרומם, יום מקודש, יום הגדול ביותר שיש בשנה. צריך לומר, מה מיוחד כל כך בט"ו באב שהיום שלו והכוח של היום הזה משווים אותו ליום כיפור? מה יכול להשתוות ליום כיפור? אין דבר בעולם שיכול להשתוות ליום כיפור. איך משווים יום, כמה קדוש שיהיה, איך משווים אותו ליום הכיפורים? יום הכיפורים שמתירים, הרי אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים, גם אדם שהוא נמצא בשפל המדרגה, גם אדם שנמצא ברשעות, במקום נמוך ביותר, מאחדים אותו, מקרבים אותו בתוך התפילה, מקרבים אותו בתוך כלל עם ישראל. ופתאום יום באמצע השנה ט"ו באב שמים אותו יחד עם יום הכיפורים. איך אפשר לומר כזה דבר? איך אפשר לחשוב שיום יכול להיות בדרגה, או יום יכול להשוות אותו ליום הכיפורים? מה קרה בט"ו באב? מה מיוחד בט"ו באב? אלא חז"ל אומרים לנו כך, בני ישראל התקרבו לארץ ישראל, באו למשה רבנו וביקשו לשלוח מרגלים לרגל את ארץ ישראל. משה שאל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, מה שאתם רוצים תעשו, אם רוצים לשלוח מרגלים תשלחו מרגלים. הלכו 12 נשיאים מעם ישראל, 12 אנשים גדולים לרגל את ארץ ישראל. כמה זמן ריגלו את ארץ ישראל? 40 יום. באו חזרה למדבר, ומה אמרו? הביאו את דיבת הארץ רעה על ארץ ישראל. אמרו על ארץ ישראל, ארץ אוכלת יושביה. אמרו על ארץ ישראל דברים קשים וחמורים ביותר. אותו לילה ישבו כל עם ישראל ובכו בכי גדול מאוד. הצטערו צער גדול מאוד אותו לילה שהמרגלים הביאו את דיבת הארץ רעה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכי סתם, לא היה צריך לבכות. הארץ טובה מאוד, ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. אתם בכיתם בכי סתם, חייכם שתבכו בכי לדורות. אותו לילה היה תשעה באב. אותו לילה נכתב על עם ישראל שיחרב בית המקדש, שכל הדברים הקשים ביותר קרו באותו לילה, ליל תשעה באב. אם כך, באותו לילה ליל תשעה באב כבר נגזרה הגזרה של החורבן של ארץ ישראל, של בית המקדש. וחז"ל הגמרא אומרת שמאותו יום הקדוש ברוך הוא היה מדבר עם משה רבנו בקרירות גדולה, כמו נזוף, אדם שמרחיקים אותו, אדם שמתנהגים איתו באטימות. להבדיל, כמו אדם שעובד בעבודה ובעל הבית מתנהג איתו בקרירות גדולה ביותר. הוא נותן לו אותה משכורת, אבל הוא מתנהג איתו בקרירות. האדם מדבר איתו, הוא עונה לו תשובה קצרה ביותר. האדם שואל אותו שאלה, לפעמים עונה, לפעמים אומר, אין לי זמן עכשיו לענות תשובה. זה נקרא קרירות. זה נקרא לפעמים ויותר האדם מעדיף שיורידו לו במשכורת ולא יתנהגו איתו בקרירות. אין דבר קשה יותר מקרירות שמתנהגים עם האדם. זה דבר קשה ביותר. הקדוש ברוך הוא, מאותו יום שהמרגלים דיברו והביאו את דיבת הארץ רעה, התנהג בקרירות עם משה רבנו. ומשה רבנו וכל עם ישראל היו בצער גדול. ועוד, חז"ל אומרים לנו, נגזרה גזרה על בני ישראל באותו לילה, שכל דור המדבר אף אחד לא ייכנס לארץ ישראל חוץ מיהושע בן נון,
כלב בן יפונה ואלעזר בן אהרון הכהן, רק הם מהאנשים שהיו במדבר ייכנסו לארץ ישראל. וחז"ל אומרים לנו, כל שנה ביום תשעה באב, כל עם ישראל במדבר, מה היו עושים? היו הולכים, חופרים בורות, נכנסים בתוך הבור, מכסים את עצמם בחול ומחכים. בבוקר היו באים כולם, מי שחי קם מהבור, מהקבר שחפר לעצמו, וכל שנה ביום תשעה באב היו מתים 15,000 מעם ישראל. 15,000 יהודים כל שנה בליל תשעה באב במדבר היו מתים, והם היו חופרים לעצמם את הקבר וקוברים את עצמם, משאירים רק את הפה לנשום. שנה אחת אחרי 37 שנים שבני ישראל היו במדבר, אחרי שהמרגלים הביאו את דיבת הארץ רעה, שנה אחת בתשעה באב עוד פעם כולם שוכבים, מי יקום, מי יחיה, מי ימות, לא יודעים, כולם בחרדה ובבעלה גדולה. קמים ביום תשעה באב בבוקר, סופרים את כולם, אף אחד לא מת. אמרו כולם, טעינו בחשבון, היום זה לא תשעה באב. אמרו, מחר תשעה באב. למחרת עוד פעם כל עם ישראל הולכים וחופרים את הבור ושוכבים בתוך הבור, מכסים את עצמם בחול ומחכים למחר לראות מה יהיה. עוד פעם קמים, סופרים את כולם, אף אחד לא מת. ככה ביום הרביעי החמישי מתשעה באב עד ט"ו באב. בט"ו באב הסתכלו על הלבנה וראו שהלבנה שלמה, זה אמצע החודש כבר, ודאי שכבר עבר תשעה באב. ואז כל עם ישראל הבינו שהגזרה שימותו 15,000 אנשים כל תשעה באב הפסיקה, והקדוש ברוך הוא ניחם על הרעה ועצר את המגפה הזו. וגם מאותו יום מט"ו באב ההוא התחיל הקדוש ברוך הוא להידבר ולהתנהג עם עם ישראל ועם משה רבנו בקרבה, ולא כמו נזוף, לא בריחוק. ולכן היום הזה ט"ו באב הוא יום קדוש ויום שמח ביותר לעם ישראל, כי באותו יום הפסיקה מגפה, הבינו שהפסיקה מגפה, והקדוש ברוך הוא יאיר פנים למשה ויאיר פנים לעם ישראל. הדבר הקשה ביותר שיש זה מתי שיש ריחוק וקירור מהקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר בתהילים, אל תשליכני מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממני. דוד המלך אומר להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה שאתה רוצה לתת לי תיתן לי, כל בעיה, כל מחלה, כל צרה, כל ייסורים, עם הכל אני מוכן להתמודד. אבל עם דבר אחד אני לא רוצה להתמודד איתו, אל תשליכני מלפניך, אל תתנהג איתי בקרירות, אל תתנהג איתי בקרירות. זה הדבר הקשה ביותר שיש, מתי שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם בקרירות. דוד המלך, כל האיסורים שעבר בחיים שלו, דוד המלך אומר בתהילים, כל גליך ומשבריך עליי עברו, כל הבעיות עברו עליי, הכל זה קל. הבן שלו אבשלום מנסה להרוג אותו, מנסה להרוג את האבא שלו. דוד המלך מה אומר? מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום, מזמור. מה זה מזמור? שירה, זמרה, דוד שר, דוד שמח, דוד לא פוחד, דוד לא נופל לייאוש, דוד לא נופל לעצבות, הוא שמח שמחה גדולה, ואומר מזמור. למה? הקדוש ברוך הוא, נתת לי את זה, זה טוב, אני אשמח במה שנתת לי, אבל אל תשליכני מלפניך, אל תתנהג איתי בקרירות. זה הדבר הקשה ביותר, שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם בקרירות, בריחוק. זה דבר קשה שאין כדוגמתו. וכך אנחנו רואים שתי החורבנות של בתי המקדש, בית המקדש הראשון ובית המקדש השני. החורבן של שתי בתי המקדשות האלו היה בזמן של קירור של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא התנהג בקרירות, ולא היה סייעתא דשמיא של הקדוש ברוך הוא עם האנשים. בזמן חורבן בית המקדש היה אדם שהיה מנהיג של עם ישראל,
קראו לו גדליה בן אחיקם. גדליה היה צדיק יסוד עולם. באו לגדליה ואמרו לו, אתה מנהיג, אתה נשיא, אתה מוביל של עם ישראל. אמרו לגדליה בן אחיקם, יש אדם שעומד לבוא לאכול איתך ארוחה, ובתוך הארוחה הוא עומד להרוג אותך, כי הוא מחזיק שלקחת את המלוכה לשבט יהודה. אדם ממשפחת שבט יהודה עומד להרוג אותך. ואמרו לו, קוראים לאדם הזה ישמעאל בן נתניה, ותיזהר אל תשב לאכול איתו. אמר גדליה בן אחיקם שהיה צדיק גדול, חס ושלום, היהודי לא יהרוג יהודי, הוא לא יהרוג אותי ישמעאל בן נתניה, זה שקר ולשון הרע. אמר גדליה בן אחיקם, אני לא מוכן לקבל לשון הרע. ישב לאכול איתו, קם אותו ישמעאל בן נתניה בתוך האוכל והרג את גדליה בן אחיקם. ולכן יום אחרי ראש השנה שמים צום גדליה על זה שהרגו את גדליה בן אחיקם. נבוא ונשאל, אדם צדיק גדול גדליה, איך הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו? הרי הוא באים לומר לו לשון הרע, הוא אומר אני לא רוצה לשמוע לשון הרע, שלוחי מצווה אינם נזוקים. הקדוש ברוך הוא תעזור לגדליה בן אחיקם, מנהיג גדול, צדיק גדול, אדם מרומם מעם, למה הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו וכך הוא מת? ועוד דבר, חורבן בית שני. הגמרא מספרת על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. אותו אדם שישב בסעודה היה אדם שהיה לו שתי אנשים בעיר, אחד הוא אהב אותו קראו לו קמצא, ואת השני הוא שנא אותו קראו לו בר קמצא. ואותו אדם עשה סעודה ושלח לקרוא לאוהב שלו קמצא. השליח שהלך הפועל, העבד שלו שהלך, במקום להזמין את החבר קמצא, הזמין את השונא בר קמצא. היה סעודה, כולם ישבו בשמחה גדולה, אותו אדם שאפילו שמו לא מוזכר בגמרא, הסתובב בין הסועדים, פתאום הוא רואה את השונא שלו בר קמצא, בא לסעודה במקום האוהב שלו. מה עשה אותו אדם? קם ואמר לשונא שלו, תקום ותצא מהסעודה. אותו אדם התבייש, בר קמצא התבייש, אמר לו, בבקשה לא תזרוק אותי, את הארוחה שאני אוכל אני משלם לך. הוא אמר לו, לא, תקום ותלך. אמר לו, כל השולחן אני אשלם, אל תבייש אותי. אמר, לא, תקום ותלך. אמר לו, לא, אני אשלם לך חצי סעודה, אל תבייש אותי. אמר לו, תקום ותלך. הוא אמר לו, אני אשלם לך את כל הסעודה, אל תבייש אותי. קם, גרר אותו בחוץ וזרק אותו מהסעודה. אמר בר קמצא, אם כל הרבנים ישבו וראו איך הוא משפיל אותי ולא התערבו ולא אמרו כלום, סימן שהם מודים למה שהוא עשה והם עומדים אחריו במה שהוא עשה. מה עשה אותו אדם? הלך לקיסר, הלך למלך של רומי ואמר לו, מרדו בך היהודים, היהודים מרדו בך. אמר לו הקיסר, מה פתאום, היהודים טובים, מכבדים אותי, לא עשו לי כלום. אמר אותו בר קמצא לקיסר, תביא לי כבש, קורבן, ותראה שלא יקריבו אותו, כי הם לא מכבדים אותך, הם מזלזלים בך. אמר הקיסר, תיקח קורבן, ותראה שכן מקריבים אותו. הוא לקח הקורבן, הוא לקח סיכה, ודקר אותה בעין או בשפה של הקורבן, ואז זה לא סתמין, אסור להקריב אותו על פי ההלכה. על פי הגויים עושים בזה מה שרוצים, זה לא נקרא פגם ולא נקרא מום. לקח אותו בר קמצא את הקורבן והביא אותו לבית המקדש. הכהן בודק את הקורבן ורואה שיש בו פגם, יש בו פסול, לא ידעו מה לעשות, נקריב את זה, מקריבים בבית המקדש דבר עם פסול אי אפשר, לא נקריב, הקיסר יכעס. הלכו לרב, לרב זכריה בן אפקולוס, הלכו לרבי זכריה בן אפקולוס, שהוא היה הרב של אותו זמן, שאלו אותו מה נעשה. רב זכריה בן אפקולוס אמר, אני אדם פשוט, אין לי גדולה כל כך לפסוק כן להקריב את זה. ואז אמר, לא להקריב את זה. החזירו את זה לקיסר, ושם התחיל כל הבעיה שהידרדרה עד חורבן בית שני. מאותו ריף של קמצא ובר קמצא הידרדר לחורבן בית שני. והגמרא אומרת, הענווה של רבי זכריה בן אפקולוס
גרמה לחורבן בית המקדש. נבוא ונשאל מעשה רב זכריה בן אבקולוס, הוא היה צדיק, הוא היה ענב, הוא היה קודש קודשי, מה חטא, מה פשע? הוא היה אדם ענב, בשביל זה יחרב בגללו בית המקדש? אלא התשובה היא כך, לא היה סייאטה דשמיא, היה אטימות מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא התנהג עם עם ישראל כמו מה שדוד מתפלל על תשליחני מלפניך. מתי שכך הקדוש ברוך הוא מתנהג, אין סייאטה דשמיא. אם אין סייאטה דשמיא לאדם, שם כל הכישלונות של האדם. האדם יכול להיות החכם ביותר, המוצלח ביותר, לא לקלים המרוץ שלמה המלך אומר. אלה שיודעים לרוץ מהר, הם אף פעם לא הולכים לתחרות של הריצה. החכמים אף פעם הם לא מצליחים במה שהם חכמים בדברים, כי הם לא עוסקים במה שצריך לעסוק. שלמה המלך אומר, לא לקלים המרוץ. אדם, כל החוכמה שתהיה לו, אם יש אטימות מהקדוש ברוך הוא, אם יש גדר של אל תשליחני מלפניך, מה שעושה אדם הוא לא מצליח. הוא יכול להיות החכם והמוצלח וכל הטוב שיש בו, אבל אין לו סייעתא דשמיא. אם אין סייעתא דשמיא, אי אפשר להצליח בכלום. ומתי התחילה סייעתא דשמיא? והטוב מהקדוש ברוך הוא בט"ו באב. לכן אדם צריך להיזהר זהירות גדולה ביותר. יש דברים שהם גורמים שהקדוש ברוך הוא משליך את האדם מהקדוש ברוך הוא. אטימות עם האדם, ריחוק עם האדם, קרירות עם האדם. יש דברים שהקדוש ברוך הוא מרחיק את האדם ולא מקרב אותו אם אדם עושה את הדברים האלו. כמו חס ושלום עניינים של עריות, זה גורם שנאה של הקדוש ברוך הוא, ריחוק של הקדוש ברוך הוא. כמו מחלוקת, זה גורם ריחוק של הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. אם היית צריך להרוויח מ100 מקומות, מחלוקת אחת מרחיקה ממך את ההצלחה והרווח מ100 מקומות. כתוב בספרי הקבלה, מתי שאדם בא לפניו עניין לכעוס, אם אתה כועס, תדע שבאותו רגע קלקלת לעצמך ענייני פרנסה. היית צריך להרוויח פרנסה, הכעס מנע ממך את הפרנסה. למה? הקדוש ברוך הוא שונא את הכעסנים. מי שכועס מרוחק, הקדוש ברוך הוא מרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא. זה גורם אטימות מהשמיים כלפי האדם. לשון הרע זה גורם אטימות בשמיים כלפי האדם. מי שרק מעליל על חברו עלילות ומדבר לשון הרע, זה גורם ריחוק של הקדוש ברוך הוא מאותו אדם. אדם צריך להיזהר חס ושלום, לא ליפול בלשונו, לא לחשוד בחברו בדברים לא טובים. קודם כל תסתכל על עצמך מי אתה ומה אתה ומה יש בך ומה אין בך. ואחרי כן תסתכל על החבר שלך. הבן איש חי אומר משל ונמשל שיש בו מוסר גדול ביותר. אומר הבן איש חי, היה אדם שחטא למלך וגנב גנבה גדולה ביותר מהמלך. המלך כעס על אותו אדם כעס גדול. מעשה המלך גזר את דינו למוות שיוציאו אותו להריגה. אותו אדם היה בצער גדול, תכף הורגים אותו. מעשה אותו אדם שהיה חכם, בא ואמר לכל השומרים בבית הסוהר, יש לי סוד גדול איתי, ואני בצער גדול. עומדים להרוג אותי עכשיו, אבל אני לא רוצה שהסוד ימות איתי, כי רק אני יודע את הסוד הזה. השומרים שמעו את זה יום יום, שעה שעה, הלכו וסיפרו את זה למלך. אמרו למלך, יש פה אדם שאומר שיש לו סוד גדול, ועם הסוד הזה הוא לא רוצה למות. אמר המלך, תביאו אותו. קרא לו המלך, בא האדם הזה לפני המלך. אמר לו המלך, מה הסוד שלך? אמר אותו אדם, אני יודע לקחת גרגיר שזורעים אותו באדמה ולעשות בו כל מיני עניינים עם מרקחה, עם כל מיני סממנים, ומהגרגיר הזה זורעים אותו באדמה ותוך חצי שעה גודל עץ עם פירות ברגע אחד, בלי לחכות שנה או שנתיים או כמה זמן. המלך אמר, זה סוד גדול ביותר, בוא ותלמד אותנו את הסוד הזה. אמר המלך לשר האוצר,
ולמשנה למלך, לסגן שלו, בואו ונלך לפרדס עם אותו אדם, ותראו איזה ניסים ונפלאות עושה אותו אדם, איך הוא מגדל עץ שלם בחצי שעה עם פירות. הלכו לפרדס, אותו אדם לקח את הגרגיר ולקח כל מיני סממנים והרבב את הכל ביחד והכין את הכל. אחרי שזמן מרובה, כמה שעות, עבד עם הכל ביחד, אמר למלך, אני גזלתי, הידיים שלי מלוכלכות בגזל. לקחת את הגרגיר ולזרוע אותו, לא יצא כלום, כי הידיים שלי מלוכלכות בגזל. אולי שר האוצר יעשה את זה, הוא ודאי לא גנב, הוא יזרע את זה, ויצא עכשיו עץ שלם. אמר המלך לשר האוצר, תזרע את זה אתה. אמר שר האוצר, אני לא יכול. לפני כמה שנים נגעתי במשהו שלא שייך לי, ואז גם הידיים שלי מלוכלכות בגזל, ואם אני אזרע, גם לא יגדל כלום. מה עשה אותו אדם? אמר למשנה למלך, אז המשנה למלך, אתה תזרע את זה. המשנה למלך אמר, גם אני פעם נגעתי במשהו, ואם אני אזרע את זה, לא יגדל כלום. מה עשה אותו אדם? אמר למלך, אתה תזרע את זה. אמר המלך, גם אני, לפני הרבה שנים שהייתי ילד קטן, גנבתי לאח שלי או לאחות שלי איזה משחק, ואז גם הידיים שלי מלוכלכות בגזל. אמר אותו אדם שנידון למוות, אתה המלך רוצה להוציא אותי להריגה על גזל, אבל שר האוצר שלך גזלן, והסגן שלך גם הוא גזלן, וגם אתה גזלן ואתה רוצה להוציא אותי להריגה, למה תעשה זה? אותו דבר אומר הבן איש חי. האדם עומד ומתחיל להוכיח את חברו, ולדבר על חברו לשון הרע, ולחשוב מחשבות רעות, ולומר דברים לא טובים, ולעשות דברים לא טובים. אבל לפני שתדבר על חברך, לפני שתבוא ותאמר דברי לשון הרע, דברי בלע, דברים לא טובים על אדם אחר, אם יש בך את אותו הדברים, אין לך זכות לומר אף דבר על אף אחד מעם ישראל. יש אנשים שחושבים שואהבת לרעך כמוך, אני אוהב את חבר אחד שלי אהבה מוחלטת ביותר, וזה דבר גדול, אני מקיים את המצווה של ואהבת לרעך כמוך. המהר"ל מפראג אומר יסוד גדול על העניין של קמצא ובר קמצא. שואל המהר"ל מפראג, מה אנחנו אומרים במשך 2000 שנים של חורבן בית המקדש? למה נחרב בית המקדש? בגלל קמצא ובר קמצא. אומר המהר"ל מפראג, מה קמצא השם? קמצא לא עשה כלום. היה אדם שהיה חבר שלו. האדם הזה הזמין אותו למסיבה, הזמינו בטעות את השונא בר קמצא. מה קמצא השם שבגללו אנחנו אומרים כבר 2000 שנה, בגלל קמצא נחרב בית המקדש? שואל המהר"ל מפראג, קמצא לא עשה כלום, מדוע הוא נכתב לדיראון עולם? בגלל קמצא ובר קמצא נחרב בית המקדש. מה עשה אותו קמצא? הוא לא עשה כלום, הוא היה רק חבר של בעל הסעודה, אפילו הוא לא היה בסעודה הזו. מדוע אומרים שבגללו נחרב בית המקדש? מתרץ המהר"ל מפראג ואומר כך, שני האנשים האלה, קמצא ובעל הסעודה שאפילו שמו לא נכתב בגמרא, היו חברים חברות לא בריאה. איזה חברות? הם היו מסתודדים בצד, שונים את כולם, מדברים לשון הרע על כולם, נגד כולם. כל החברות שלהם הייתה אני ואתה לבד, אני ואתה ודי. לכן החברות הזאת, ואהבת לרעך הזאת, היא גרמה לחורבן בית המקדש. יש אנשים שחושבים ובונים את החברות שלהם על ידי זה של שנאה לכלל. איך מחזקים את הבריחים והחברות שלהם? לשון הרע על פלוני, פלוני לא טוב, פלוני עשה, תראה כמה לא טוב עשו לנו, תראה כמה רע עשו לנו, תראה כמה מגיע לנו ולא נתנו לנו. בונים את הקשר על מה? על לשון הרע. בונים את הקשר על מה? על מחשבות לא טובות. בונים את הקשר על מה? על רדיפה, על רוע עין, על צרות עין, על דברים לא טובים. כאלה אנשים, זה חברות שבגללה נחרב בית המקדש. זה חברות של קמצא ובר קמצא שבגללה נחרב בית המקדש.
אדם צריך להיזהר זהירות גדולה ביותר, שחס ושלום להתרחק מהשנאה, להתרחק מהמחלוקת. אבל מצד שני, צריך להיזהר זהירות גדולה שבנייה של חברות, או בנייה של בן בעל ואישה, או בנייה של כל דבר אחר, לא יהיה בניין על יסודות של מחלוקת, על יסודות של לשון הרע, על יסודות של שנאה. אם בניין בנוי על יסודות של מחלוקת ועל יסודות של לשון הרע, בסוף הכל מתהפך על האדם, וכל הבור שאדם חפר, בסוף הוא נופל בתוכו. כל בור שאדם חופר, בסוף הוא נופל בתוכו. כל לשון הרע שאדם מדבר, בסוף הוא נופל בלשון הרע הזו שלו. לכן צריך שהדברים יהיו בנויים בניין אמיתי, שיהיו בנויים בניין של אהבת חינם, שיהיו בנויים על בניין של חסד, של צדק. ואז יש ממש בדברים, יש מדרש שהמדרש אומר, ביום שנפטר אברהם אבינו, עמדו כל האנשים שבעולם, והיו צועקים ואומרים ליד המיטה, ליד הארון של אברהם אבינו, אוי לו לדור שנאבד המנהיג שלו, ואוי לו לדעונייה שעבדה קברניתה. כך היו צועקים כולם, אוי לו לדור שהמנהיג שלו מת, נפטר אברהם, אוי לה לאונייה שהייתה בלב ים, והקברנית הרב חובל מת באמצע הדרך. כך צעקו כולם. צריך להקשות, כך מקשים המפרשים, למה כפלו את הדברים, אוי לו לדור שהמנהיג מת, ואחרי כן אוי לה לאונייה שעבדה קברניתה, מדוע כפלו את הדברים? רק לומר אוי לו לדור שמת המנהיג, למה צריך לכפול, אוי לו לדור שמת המנהיג, ואוי לה לאונייה שעבדה קברניתה, מדוע כך כפלו את הדברים? אלא מפרשים המפרשים ואומרים כך, יש לנו שתי דברים קדושים, צדק וחסד. צריך לשאול מה זה צדק ומה זה חסד, מה ההבדל בין צדק ומה זה חסד, מה זה צדק ומה זה חסד. אז מפרשים ואומרים כך, מה זה צדק? צדק שאדם עושה דבר של צדקות. חסד מה זה? אדם שעושה דבר מעבר לצדקות. ונבהר את הדברים ונאמר כך, אדם רואה, אדם חולה שוכב ממש מייסורים גדולים, הוא הולך ונותן לו לאכול, מרפא אותו, עוזר לו, זה צדק, זה צדיק, הוא עשה מעשה צדקות. אדם מסכן, הוא עזר לאדם מסכן, עשית מעשה של צדקות גדול ביותר, זה צדק. מה זה חסד? אדם יושב, והוא רואה בחור צעיר מסתובב ברחוב, עכשיו יש לו מה לאכול, הוא סמוך על שולחנו של אביו, הוא אוכל אצל האבא, שותה אצל האבא, עכשיו לא חסר לו כלום. האדם הזה אומר, עוד כמה שנים האדם הזה יצטרך להתחתן, יצטרך לפרנס אישה וילדים, איך הוא יפרנס אותם? הוא לא עובד, הוא לא לומד, הוא לא עושה כלום, איך יהיה לו פרנסה? מה עושה אותו אדם? חושב בשביל הילד לעתיד, לוקח אותו, מלמד אותו, מחזק אותו, מיישב אותו, מיישר אותו. למה? הוא דואג לו לעתיד. זה חסד. האדם הזה עושה חסד, חושב בשביל הילד הזה לעתיד מה יהיה איתו. צדק זה מי שעושה טוב עכשיו על מעשה צדקות שרואה שיש לאדם בעיה, זה צדק. חסד זה אדם שחושב בשביל השני. על פי זה אפשר לבאר ולומר, אברהם אבינו היה בו גם צדק וגם חסד. צדק, מי שהיה רעב, אברהם ביתו היה פתוח לרעבים, היה נותן לכל הרעבים לאכול, כל מי שרוצה לאכול, כל מי שצריך עזרה, אברהם היה עוזר לכולם. חסד, גם אברהם היה עושה. מתי שהמלאכים באו לביתו של אברהם, אומר להם אברהם אבינו, תשבו ותאכלו ואחר תעבורו. אומר המדרש, מלאכים אמרו לאברהם, אנחנו שבעים, לא רוצים לאכול.
אומר להם אברהם, עכשיו אתם שבעים, אבל עוד מעט תהיו רעבים, יש דרך ארוכה ללכת. תיקחו אוכל בשביל הדרך ארוכה שיהיה לכם אחרי כן מה לאכול. מה אברהם עשה פה? חסד גדול שאין כדוגמתו. הוא חשב בשבילהם מה יהיה יותר מאוחר, מה יהיה עוד מעט. זה חסד. אם כך, מה צעקו כל הדור מתי שנפטר אברהם אבינו? אוי לו לדור שמת המנהיג שלו. אברהם היה מנהיג, רואה מה קורה עכשיו בדור, צדיק, עוזר עכשיו לאנשים למה שהם צריכים. ועוד הוסיפו, אוי לה לאונייה שעבדה כברניתה, אוי לאונייה שטבעה בלב ים. מה אונייה, מה כל כך חשוב לאונייה הרב חובל, מהעבודה של הרב חובל? להסתובב בכל החדרים למטה, לראות שאף חור אין, לראות כל הדברים של האונייה, הכל מסודר. ואם יש בעיה שיכולה להיווצר, מיד לתקן אותה. מדוע? הרב חובל מסתכל לרחוק, מסתכל לעתיד, מסתכל איך להתמודד בעתיד בבעיה. מה בכו כל הדור ואמרו? אוי לו לדור שהצדיק נפטר, שהמנהיג נפטר, שרואה את הבעיות של הרגע רגע. ואוי לו לדור שעבדה כברניתה, מי זה אברהם שרואה את הבעיות לעתיד ועוזר לעתיד, שזה מידת החסד, שזה היה מיוחד אצל אברהם אבינו. האדם צריך להיות גם צדיק וגם חסיד. אם אתה רואה אדם שיש לו בעיה הרגע, תעמוד בכל כוחך ותעזור למי שיש לו צרה הרגע, תעזור לו. וגם אם אתה רואה את אחיך שטועה ויכול להגיע בעתיד לצרה או לבעיה, תעשה איתו חסד. תעמוד ותחשוב בשבילו לעזור לו שלא ייכשל בעתיד. תעמוד ותעזור לו עכשיו על דבר שעכשיו נראה שלא צריך אותו, אבל בעתיד צריך אותו, כי אם לא יהיה בעיה גדולה ביותר. לכן להתנהג גם בצדקות וגם בחסידות, גם להרגע וגם לזמן אחר שיצטרך אותך אדם שתעזור לו. וזה המידה הטובה ביותר והמידות הטובות ביותר שצריכים אותם בזמן הזה, בזמן של תשעה באב, בזמן של חורבן בית המקדש, שנגרם לנו בגלל שנאת חינם, בגלל מחלוקות שהיו, בגלל שאחד לא ראה את טובת חברו, שכל אחד ראה את טובת עצמו בלבד ולא ראה את טובת חברו. מזה כל ההידרדרות של עם ישראל הייתה, שעם ישראל הגיעו לשפל הגדול ולדברים הקשים ביותר, לחורבן הגדול ביותר, עם ישראל הגיע משנאת חינם. מובא במדרש שכה, שבשעת חורבן בית המקדש, הקדוש ברוך הוא היה בוכה בכי גדול ביותר. ריבון העולמים, הקדוש ברוך הוא היה יושב ובוכה על בית המקדש בכי גדול. בא מלאך מצטרון לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ריבונו של עולם, אתה מלכו של עולם, אל תבכה, אני אבכה במקומך, אתה ריבון העולמים, אל תבכה. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך, אם לא תעצור בעדי, אם לא תעמוד ותאמר לי לא לבכות, אני אכנס למקום שאתה לא יכול להיכנס בתוכו, ושם אני אבכה. והמדרש אומר, על זה כתוב, במסתרים תבכה נפשי. הקדוש ברוך הוא במסתרים היה יושב ובוכה בכי גדול על חורבן בית המקדש. ומובא עוד במדרש, ירד הקדוש ברוך הוא עם המלאכים וירמיה הנביא, והיה מסתובב בהריסות של בית המקדש, והיה בצער גדול ביותר על חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש זה הדבר הקשה ביותר שנגרם על מה? על שנאת חינם. שנאת חינם גרם לנו את הדבר החמור ביותר והקשה ביותר, שנחרב לנו בית המקדש. לכן האדם צריך להשתדל בכל כוחו, לעשות השתדלות עצומה ביותר, כל דבר שנגוע בו שנאת חינם, להתרחק ממנו ריחוק גדול ביותר, ריחוק גדול ביותר מכל עניין שיש בו אפילו הנקודה הקטנה ביותר שיש בתוכה שנאת חינם, ורק לרוץ בכל כוח על כל מצווה, לעמוד ולקיים ולהשתדל בשביל כל מצווה. יש מצוות שהשכר שלהם גדול ביותר, ויש מצוות
שאנחנו נהיים שותפים עם הקדוש ברוך הוא. מובא בגמרא בירושלמי, בשבת, הגמרא בירושלמי אומרת, לעתיד לבוא מתי שיבוא המשיח, תצא בת קול בכל בתיהם של הצדיקים, ותאמר, מי שהיה שותף עם אל, יבוא ויטול את שכרו. כך תצא הבת קול ותאמר, מי שהיה שותף עם הקדוש ברוך הוא, יבוא ליטול את שכרו. מקשים המפרשים, מה הפירוש מי שהיה שותף עם הקדוש ברוך הוא יבוא ויטול את שכרו? מה הפירוש של הדברים האלו? ובשביל מה לעתיד לבוא יצטרכו את הבת קול הזאת שתצעק מי שהיה שותף עם הקדוש ברוך הוא יבוא ויטול את שכרו? הרי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה, ומי שעשה דבר טוב ודאי ישלם לו את זה. בשביל מה הבת קול הזו? מה עוזרת הבת קול הזו? מה עושה הבת קול הזו שיוצאת? אלא המפרשים אומרים כך, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שתי סוגים של מצוות, מצוות עשה ומצוות לא תעשה. ונבהר את הדברים מהפירוש. אדם בנה בית, הוא צריך לקבוע מזוזה. הקדוש ברוך הוא נתן לך כסף לקנות בית, אם לא היה נותן לך כסף, לא היה לך בית. ואם כך, לא היית גם קובע מזוזה. אם כך, המצווה של לשים את המזוזה, מי נתן לך את המצווה הזו? הקדוש ברוך הוא. אותו דבר, אדם נולד לו בן, הוא עושה ברית מילה. עשה מצוות עשה ברית מילה. מי נתן לך את הבן? הקדוש ברוך הוא. אז הוא שותף איתך במצווה של הברית מילה. יש מצווה לשים מעקה בגג. מי נתן לך את המצווה הזו? הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לך את הבית, לא היית צריך לשים מעקה. אם כך לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא אומר, מי עשה מצווה אם לא בכוחי? כל מצוות, חצי מהמצוות, מצוות עשה, הקדוש ברוך הוא שותף באותן מצוות. מצוות לא תעשה, זה כבר התמודדות לבד של האדם, לא לחטוא בעבירה. אם כך, לעתיד לבוא שהמשיח יבוא, אנשים על מצוות לא תעשה כבר ייקחו את השכר, אבל על מצוות עשה לא יהיה להם האומץ לבוא לבקש את השכר, כי זה ניתן על ידי הקדוש ברוך הוא. בתים, ילדים לעשות ברית מילה, הכל ניתן על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן צריך את הבת קול שתצעק מי היה שותף עם הקדוש ברוך הוא לבוא ולקחת את השכר על מצווה שעשה. כל מה שאנחנו עושים בחיים, רוב המצוות, רוב המעשים, זה לא מכוחנו. זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות לעשות את אותם דברים. האדם לפעמים נותן צדקה ואדם חושב, נתתי צדקה, עשיתי חסד. האדם צריך לדעת, כתוב בחכמי המוסר, מי שנותן צדקה והוא מרגיש שהוא עשה חסד, זה לא חסד אמיתי. מי שנתן צדקה ומרגיש שהוא נתן צדקה, זה לא צדקה אמיתית. אומרים חכמי המוסר, צדקה אמיתית צריכה להיות מתי שאדם נותן והוא לא מרגיש בכלל שהוא נתן ועשה טובה למישהו. צדקה צריכה להיות במצב כזה שתיקרא צדקה אמיתית, של עשית חסד ואתה לא מרגיש שעשית חסד, אלא זה דרך העולם, כך צריך להתנהג. אם אדם כך מתנהג, זה חסד אמיתי. אם אדם נותן צדקה ועושה חסד, ומרגיש שעשה חסד, זה לא חסד מושלם. חסד צריך להיות מוחלט, בלי הרגשה שעשיתי חסד. חסד צריך להיות חזק, בצורה שאדם לא ירגיש שעשיתי מעשה טוב. אז האדם נקרא צדיק. אז האדם מקדש את עצמו ומביא את עצמו למעלה צדיק. ומעלה של צדקות וחסידות זה מעלה עצומה שאין כדוגמתה. הגמרא אומרת, לעתיד לבוא, מתי שהמשיח יבוא, עתידים כל המתים להחיות. והגמרא אומרת, הצדיקים מתי שיקומו לתחיית המתים, הם יקומו, וגם הבגדים התכריכים שקברו אותם,
איתם, גם התכריכים יקומו לתחייה, והם יקומו המתים, הצדיקים, לבושים בבגדים. והגמרא דורשת איזה קל וחומר מהחיטה. איך זורעים חיטה? לוקחים גרגיר של חיטה ריק, ערום מכל, וזורעים את זה באדמה. והחיטה גודלת, לבושה בהרבה בגדים, הגחיטה גודלת שהיא עטופה בהרבה דברים. הגמרא כך דורשת ואומרת, כך הצדיקים, קוברים אותם עם התכריכים, ומתי שיקומו לתחיית המתים, הם יקומו לבושים עם התכריכים, ולא יקומו בלי התכריכים. שואל הערבי נחל, אחד מהקדושים הגדולים שהיו לעם ישראל, שואל הערבי נחל, הרי כתוב בפסוק, שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כל ישראל יקומו לתחיית המתים. אם כך, למה כתוב רק הצדיקים קמים עם בגדים? כל ישראל יקומו עם בגדים בתחיית המתים. למה הדגשה הזו, הצדיקים יקומו לבושים בתחיית המתים? נאמר, כל מי שיקום בתחיית המתים, יקום עם בגדים. מה החילוק שהתורה נותנת לנו? הצדיקים יקומו לבושים בתכריכים ואחרים לא. מדוע כך הדברים? אלא אפשר לפרש ולומר פה יסוד גדול ביותר. אדם יש לו נשמה, הנשמה זה דבר קדוש ביותר, הגוף זה התשמיש של הדבר הקדוש, כמו ספר תורה, הקלף זה הקדוש, הארון הבית זה הדבר, התשמיש שעוזר, ששומר על הקדושה, על הכבוד של הספר תורה. אותו דבר, הנשמה זה הדבר הקדוש, הגוף שומר על הנשמה הקדושה, הגוף הוא נלווה לדבר הקדוש. חז"ל אומרים לנו, התשמיש ששומר על הדבר הקדוש חייב בכבודו, אבל התשמיש של התשמיש של הדבר הקדוש כבר לא חייב בכבודו. נאמר, אם יש לנו ספר תורה, הארון שלו, הבית שלו, חייב בקדושה שלו, איזשהו מגבת או דבר שיש למעלה, זה כבר אין לזה כבוד וקדושה כמו הארון של הספר תורה. מדוע? כי זה נלווה לתשמיש של הקדושה. על פי זה אפשר לבאר ולומר, אדם פשוט שרק הנשמה שלו קדושה, אבל הגוף שלו לא קדוש, הוא לא קידש את הגוף שלו, הוא חי חיים של דברים בטלים, הוא חי חיים של תאווה, חיים של רדיפה. כזה אדם, הגוף שלו הוא גוף לא טהור, לא קדוש, הנשמה קדושה. אם כך, הגוף הוא רק ארון ששומר על הנשמה הקדושה. הגוף כן יקום לתחיית המתים לעתיד, אבל הבגדים שהיו על הגוף זה כבר לא דבר קדוש, והדבר הזה נרכב בקבר ונהיה אפר, לא יקום לתחייה. הגוף יקום, תשמיש של הנשמה, תשמיש של קדושה יקום לתחייה, אבל הבגדים של התכריכים של המת, של אדם פשוט, לא יקומו לתחייה. אבל אדם צדיק שקידש את עצמו, אז הגוף שלו גם קדוש. אם כך התכריכים גם חייבים בקדושתם. מדוע? כי הם עזרה, כמו הארון של ספר תורה, עזרה לגוף שגם הוא קדוש. וכך אנחנו רואים מה שחז"ל אומרים לנו. רבי אליעזר היה יושב על האבן, רבי יהושע היה בא והיה מנשק את האבן. אמרו לו, למה אתה מנשק את האבן? היה אומר רבי יהושע, על האבן הזאת ישב רבי אלעזר שהוא כמו הר סיני. אז אם כך זה היה תשמיש של קדושה, אני מנשק את התשמיש של הקדושה. דבר שקרוב לצדיק, דבר שמקורב לצדיק, הדבר הזה נהיה חלק מהצדיק, ואם הוא דבר שכמו ארון ששומר עליו, הוא נהיה קדוש. הגוף קדוש, הנשמה קדושה אצל הצדיק, אז גם התכריכים קדושים ויקומו לתחיית המתים. אבל באדם שלא שומר תורה ומצוות ולא מקדש את עצמו, הגוף יקום עם הנשמה שהיא קדושה, אבל הגוף לא יהיה תכריכים. מדוע? משום שהגוף לא היה קדוש. וכך אפשר לבאר ולומר, הגמרא מספרת על רבי שמעון, הבן של רבי אלעזר, הנכד של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נדר פעם נדר, הוא עמד ונדר נדר, ולא מצאו
אתרה לנדר שלו, לא מצאו איך להתיר לו את הנדר, והיה צער גדול מי יתיר לו את הנדר. הגמרא אומרת, בא זקן אחד מהגליל, אדם זקן מהגליל, ולקח את רבי שמעון בן רבי אלעזר, והיה מסתובב איתו ממקום למקום, יום שלם היה הולך איתו, ולא מצא לו אתרה איך להתיר את הנדר, עד שלקח אותו במקום שיש שמש חזקה ביותר, וחם מאוד, והעמיד אותו מתחת לשמש הרבה שעות, עד שרבי שמעון התמוטט מהשמש, ואז שאל אותו הזקן מהגליל, אם היית יודע שיעמידו אותך כך בשמש, יום שלם, האם היית נודר את הנדר? אמר רבי שמעון לא. אמר אותו זקן, זה התרה של הנדר שלך. באו חכמים ואמרו לרבי שמעון, אמרו לאותו זקן, מאיפה החוכמה הזאת שחשבת כך להתיר לו את הנדר? אמר אותו זקן מהגליל, מקלו של רבי מאיר הזדמן אליי, החזקתי את זה ומשם לקחתי את כל החוכמה שלי. מה אנחנו רואים? אדם קדוש של רבי שמעון בן רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, הנכד של רבי שמעון בר יוחאי, אף אחד לא מצא אתרה להתיר לו את הנדר. מי מצא להתיר את הנדר? זקן שרק החזיק במקל של רבי מאיר בעל הנס. להחזיק במקל של הצדיק זה כבר נותן את החוכמה. להחזיק דבר שקרוב לצדיק זה כבר נותן סייעתא דשמיא. וכך נוהגים, מתי שצדיק אוכל דבר או שותה דבר, לוקחים ואוכלים ושותים מזה. מדוע? אז מסופר על אחד הצדיקים שאמר יסוד גדול. באו לאדמור גדול ושאלו אותו, מדוע החסידים לוקחים מה שהרב אוכל מהר ואוכלים ושותים מהכוס שלו? למה הרב נותן שיעשו את זה? אמר להם אותו אדמור, כתוב בתורה, אם עכבר אכל מאיזשהו אוכל, אסור לאכול את האוכל הזה. מדוע? האוכל שעכבר אכל ממנו הוא גורם שכחה. אמר אותו אדמור, אותו צדיק, אם צדיק אוכל מאוכל, אז זה נותן חוכמה, כי עכבר חיה טמאה נותן שכחה. אז אם צדיק אוכל מאוכל, זה נותן חוכמה, לכן לוקחים כולם את האוכל ואוכלים, כי זה דבר של צדיק שנותן בתוך האדם סייעתא דשמיא הגדולה. מה שקרוב לקדושה נהיה מקודש. לכן, לעתיד לבוא הצדיקים יקומו לתחיית המתים עם בגדים כהבגדים, נלווים לצדיק, עוזרים לקדושה, לגוף הקדוש ולנשמה הקדושה, לכן הבגדים יקומו גם לתחיית המתים. אדם צריך להקפיד בכל כוחו להתנהג בקדושה גדולה. הקדוש ברוך הוא רב חסד ואמת. הקדוש ברוך הוא זה הדבר של החסד הגדול ביותר. יש גמרא מופלט ביותר. הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא העלה את משה רבנו לשמיים, והראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו הרבה אוצרות של שכר. שאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, למי כל האוצרות האלו? אמר הקדוש ברוך הוא, האוצר הזה למי ששומר שבת. מי ששומר שבת זה השכר שלו. האוצר הזה זה אוצר של מי שמניח תפילין. האוצר הזה של מי ששומר טהרת המשפחה. האוצר הזה, כל אוצר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מי מקבל אותו? פתאום משה רבנו נכנס לעוד חדר, והוא רואה שם המון המון אוצרות. שואל הקדוש משה את הקדוש ברוך הוא, למי השכר הזה? אומר הקדוש ברוך הוא, השכר הזה, אני מחלק אותו מתנה לאנשים בחינם. בלי כלום זה אני נותן לאנשים את השכר הזה במתנה. שואלים כל המפרשים, מי שטרח בערב שבת יוכל בשבת. למה הקדוש ברוך הוא יחלק לאנשים שכר בחינם בלי כלום? מדוע? למה את הכמות הזאת של השכר זה שכר שהקדוש ברוך הוא נותן בחינם? למה? כך שואלים המפרשים. אלא אולי אפשר לבאר על פי מה שאומרים חכמים בדברים ביסוד של האריז על הקדוש. השבוע היה הילולה של הארי הקדוש. אז על פי היסוד של הארי הקדוש, מה שאומר, אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. מסופר על רב ששת. רב ששת היה אחד האמוראים הגדולים.
הגמרא מספרת על רב ששת שהיה סגי נאור, היה עיוור רב ששת, לא היה רואה בעיניים שלו. והגמרא בכתובות מספרת שכל 30 יום, כל הלימוד של רב ששת שהיה לומד, כל 30 יום היה עוצר את הלימוד ועושה חזרה על כל מה שלמד. היה חוזר אחורה על כל הלימוד של 30 יום ולומד את זה עוד פעם. הגמרא אומרת פעם אחת גמר רב ששת את הלימוד והיה צועק ואומר, הלימוד הזה הוא בשביל הנשמה שלי, הלימוד הזה הוא בשביל הנשמה שלי. היה צועק שהנשמה שלו תשמח, כי הלימוד שהוא לומד זה בשביל הנשמה. שואלים המפרשים מהפירוש, הלימוד בשביל הנשמה, הלימוד בשביל כל האדם. מה זה הלימוד בשביל הנשמה שלי? מה הפירוש הלימוד הוא בשביל הנשמה שלי? אלא מבארים ואומרים, על פי יסוד של הארי הקדוש. הארי זל הקדוש אומר, שרב ששת היה גלגול של בבא בן בוטה. בבא בן בוטה היה אחד התנאים הגדולים. בבא בן בוטה היה תלמיד של בית שמאי, ובבא בן בוטה היה גם הוא סגי נאור. אורדוס המלך ניכר את העיניים של בבא בן בוטה, הוציא את העיניים של בבא בן בוטה. והריזל הקדוש אומר שרב ששת היה עיוור, למה? כי הוא היה גלגול של בבא בן בוטה, ובבא בן בוטה התנה היה עיוור, אז גם רב ששת נולד לעולם עיוור, ולא היה רואה בעיניו משום שהוא היה הגלגול שלו. על פי זה אפשר לבאר ולומר, הארי הקדוש אומר, אדם, הארי הקדוש חוקר חקירה ואומר, אדם שמת מן העולם, והוא לא השלים את עצמו, הוא חוזר בגלגול. חוזר בגלגול באדם שני. באדם השני הוא צריך לתקן את התיקון. מתי שהוא מתקן, אז הוא נפטר. שואל אריזל הקדוש בתחיית המתים, איך יקום האדם? בתור הגלגול הראשון או בתור הגלגול השני, איך יקום? רב ששת, שהוא גלגול של בבא בן בוטה, האם הוא יקום כמו בבא בן בוטה בתחיית המתים, או יקום כמו רב ששת? כך שואל אריזל הקדוש, הרי הוא בבא בן בוטה בא לעשות תיקון קטן בעולם שלא השלים אותו בגלגול הראשון בגוף של רב ששת. אם כך, איפה יקום בבא בן בוטה או רב ששת? אלא אומר אריזל הקדוש, בכל נשמה יש עוד נצוצות בפנים. בבא בן בוטה יקום בתחיית המתים, וגם רב ששת יקום, אבל הנשמה של רב ששת היא של בבא בן בוטה, תקום בבבא בן בוטה, ורב ששת יקום עם הנצוץ של הנשמה השני שהיה בתוכו מתי שהיה חי בעולם. כך מתרץ אריזל הקדוש. על פי זה אפשר לבאר ולומר, למה רב ששת היה אומר, תשמחי הנפש שלי שאני לומד? מדוע? כי הלימוד תורה בשביל הנפש. שמי זה הנפש? בבא בן בוטה. לכן היה אומר, תשמחי נפשי שאני לומד, כי הלימוד הולך לבבא בן בוטה, לנפש שלו. אם כך, מה יהיה עם רב ששת לעתיד לבוא? מאיזה שכר הוא יקבל? זה השכר שמשה רבנו ראה שהקדוש ברוך הוא שומר לתת לאנשים מתנת חינם. זה השכר של המתנת חינם שהקדוש ברוך הוא שומר לאנשים שהיה בתוכם גלגול של צדיק שתיקן את עצמו והנשמה לקחה את הכוח. הכוח יקבלו, השכר יקבלו מהמקום של החסד שמשה רבנו ראה בשמיים. אם כך, הקדוש ברוך הוא אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר השם. מה שמגיע לאדם, האדם מקבל את זה. מה שלא מגיע לאדם, האדם לא מקבל ולא יעזור כלום לאדם. אולי נסיים ונאמר דקדוק קטן. אנחנו רואים חז"ל אומרים לנו, עמלק נלחם נגד עם ישראל מלחמה קשה ביותר, ועם ישראל ניצח את עמלק. בפרשת חוקת יש רש"י שאומר דבר של פלא גדול. רש"י אומר שהכנענים יושב ערד באו להילחם עם בני ישראל, ורש"י אומר זה לא היה כנענים, עמלק בא להילחם עם עם ישראל והתחפשו לכנענים. ומה עשה עמלק? הוא נשאר לובש בגדים של עמלק.
אבל הוא דיבר כמו כנעני. העמלקים דיברו את השפה של הכנענים והתלבשו כמו העמלקים, ובאו להילחם עם עם ישראל. ומה חז"ל אומרים לנו? וישווה ממנו שוויה. באותו מלחמה עם ישראל לא ניצח את עמלק, את הכנענים, את העמלק שהתחפש לכנענים. למה? אומרים חז"ל כך: עם ישראל מתי שיתפלל לנצח במלחמה, הוא לא יתפלל לנצח את עמלק, הוא יתפלל לנצח את הכנענים, וזה לא היה תפילה על מה שצריך להתפלל. אם כך, עמלק ניצח אותם וישווה ממנו שוויה. עם ישראל ראו שיש בעיה, עמדו והתפללו: הקדוש ברוך הוא, תעזור לנו לנצח את העם הזה. הם לא הבינו איזה עם. הם ראו אנשים לבושים כמו עמלקים ומדברים כמו כנענים. ביקשו: הקדוש ברוך הוא, תנצח, תעזור לנו לנצח את העם הזה, ואז ניצחו אותם. שואל רב פנחס מקורליץ שאלה קשה ביותר. אומר רב פנחס, מדוע עם ישראל, מדוע הכנענים, אותם המלאכים, לא התלבשו גם כמו כנענים? למה השאירו את הלבוש שלהם לבוש כמו המלאכים? דיברתם כמו כנענים, תסבו את עצמכם עד הסוף וגם תתלבשו כמו כנענים. אלא מתרץ רב פנחס מקורליץ ואומר, אם היו מתלבשים כמו כנענים, הם כבר לא היו המלאכים. מדוע? הלבוש קובע מי האדם, כך אומר רב פנחס מקורליץ. אם היו מתלבשים כמו עמלקים, הם כבר כנענים, והם לא רצו להפסיד את זה שהם עמלקים, רצו להישאר עמלקים. לכן אדם צריך להיזהר זהירות גדולה בלבוש שלו, בצניעות, בכל העניינים של הקדושה, כי אם אדם מתלבש לא טוב, כבר הוא מוריד את הטוב וכבר שם על עצמו חותם לא טוב. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולנו וייתן סייעתא דשמיא גדולה וייתן הצלחה ושפע. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן ברכה גדולה והצלחה גדולה. הקדוש ברוך הוא ייתן ברכה והצלחה לרבי אברהם בן שימול הצדיק, צדיק יסוד עולם. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. הקדוש ברוך הוא יברך את רבי משה השרף הצדיק בכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם. זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד עולם התאר, ובעדיך אין לנו מלך ואין משיח, פודם אסיר ואונם ורחם בכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוהי כל הבריאות, אדון כל התולדות המעולל וכל התשפחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, אדוני אלוהים אמת, לא ינום ולא ישן, המעורר לשנים הכס המקיץ נרדמים הימתים ורופא חולים בוכי העברים וזוקף כפופים המשיח אילמים, המשיח אילמים פנח נלמים, ולך לבדך אנחנו מודים ואלו פינו מלא שירה בחיים ולשוננו רינה כמון גלה וסתותינו שלך מרחבי רקיע ואיננו מהירות כשמש וירח ואיננו ברשות תנוצות כנשרי שמיים ורגלנו קלות כיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו ולברך את שמך מלכנו עד על אחת מאלף.